מגישת הפודקאסט נדל"ן עם כוכבים, שתעזור לנו להבין למה אפילו מלך צ'ארלס לא רוצה לגור בארמון הכי מפורסם בעולם. אז צ'ארלס באמת פועל בגישה שונה לכל האימפריה המלכותית הנדל"נית הזאת שהוא ירש, וזה הנכס הכי יקר, הכי מפורסם, והוא בוחר לא לגור בו. אם אנחנו רגע באמת נדבר על הנכס, על אותו ארמון, יש בארמון הזה מאות חדרים. רק התחזוקה שמה, זו תחזוקה מטורפת. העלויות הכלכליות, העלויות הסביבתיות, זה משהו שהוא בלתי נתפס. אולי אבל זה לא רק הוצאות התחזוקה, אולי משהו משתנה בתפיסה, יכול להיות? בדיוק, בדיוק. משהו בדור החדש, הוא כבר לא שמה לגור בארמון כאיזשהו סמל סטטוס. הדור החדש הוא מדבר במושגים של פרקטיות, קיימות, סביבתיות, וזה קצת פחות רלוונטי לחיות בארמון כזה, עם כל הכבוד לערך התרבותי והערך ההיסטורי. הארמון הזה הולך להיות אטרקציה היסטורית, גם המלך מבין את זה, גם מבחינתו יש לו הטבות מס, הוא לא צריך לשלם מס על הירושה שלו, אז הכי קל לו בעולם למצוא איזה מקום מגורים חליפים, בזמן שזה יהפוך לאטרקציה שהבריטים מאוד מאוד יאהבו, ובכללי אנשים מכל העולם ייהנו להמשיך להגיע אליה. לנה כהן המהממת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, תענוג להיות איתכם פה.